אני שמח להיות פה וזה מרגש לדבר על הרמב״ם ממוסקווה, ואני מצטער שאני לא יכול לעשות את זה ברוסית. אנחנו בעצם היום אני רוצה לדבר על אחד התרומות החשובות והעמוקות ביותר של הרמב״ם כפילוסוף למחשבה היהודית, וזה קשור בתפיסה שלו את השפה הדתית ואת הגבולות של השפה הדתית. אני רוצה ברקע הדברים להתחיל בדבר שהוא מאוד עמוק במסורת היהודית, שעושים הבחנה בין תמונה לשפה. אסור לייצג את אלוהים בתמונות ובפסלים, אבל אפשר להגיד עליו הרבה דברים. למשל, יש לנו בפיוט שאומרים אחרי התפילה בהרבה בתי כנסת, ענים זמירות, אז מתארים, אומרים, תללי אורות ראשו נמלה, קבוצותיו רסיסי לילה, מתארים את הטלטלים הרטובים של הראש של אלוהים. זה בשפה. אבל אף צייר יהודי לא יעיז לעשות פרסקו של התמונה הזאת בגג של בית הכנסת. ואז הייתה הקפדה באמת מאוד חזקה בעולם היהודי בין הייצוג החזותי לייצוג הלשוני של אלוהים. התורה מדברת על היד של אלוהים, על הגוף האלוהי, אבל אסור לייצג אותו בציור. מה שאני ארצה בין היתר לדבר זה שאחד התרומות החשובות של הרמב״ם זה בעצם שבירה של ההבחנה הזאת. עכשיו, במסורת היהודית ההבחנה בין שפה לתמונה מבוססת על זה שעל שני דברים. אחד זה שהתמונה או הפסל יוצר תחליף לאל, הוא יוצר אובייקט שנהיה מחליף של האל, ודבר שני, התמונה לוכדת, היא לוכדת את כל האספקטים, והמילה משאירה חלל שהתמונה לא משאירה. עכשיו, כשרואים בעיקר בחלק הראשון של מורה נבוכים, שזה הספר הכי חשוב בתולדות המחשבה היהודית, בפילוסופיה היהודית, רואים שהרמב״ם עושה פרובלמטיזציה של השפה. הוא מתחיל לשאול בעצם האם ההבחנה הזאת המסורתית בין תמונה לשפה היא הבחנה שאפשר להגן עליה. עכשיו, כדי להבין מה הרמב״ם עושה צריך להתחיל מהרעיון הבא. הרמב״ם בעצם הוא המחיה אולי החשוב ביותר בעולם היהודי של המאבק באלילות. ובשבילו, יהודים כבר בזמן הרמב״ם, שלא כמו בזמן התנ״ך, לא הולכים לעבוד אלילים במקדשים. עכשיו השאלה, למה, איך הוא מחיה את הבעיה של האלילות, בגלל שהוא מגדיר אותה מחדש. ואני רוצה להגיד כמה דברים על ההגדרה מחדש של שאלת האלילות, איך שהרמב״ם מבין אותה. המוקד של בעיית האלילות הוא באימג' הפנימי, באיקון המנטלי בשביל הרמב״ם. דהיינו, במסורת שלנו, אדם שמשתחווה לאיקון, לפסל, הוא עובד עבודה זרה. הרמב״ם אומר שהבעיה החמורה ביותר זה האיקון המנטלי שיש לו בראש. דהיינו, יכול אדם להתפלל בבית כנסת בלי שום איקונות, ועדיין יש לו איקון בראש. והשאלה היא איך עושים איקונוקלסטיקה של האיקון הפנימי בראש. לכן הרמב״ם, אחד הדברים העמוקים שהרמב״ם עושה בתולדות המחשבה היהודית זה להפנים את הבעיה של האלילות פנימה. בשני מובנים, אחד לתוך השדה המנטלי, והדבר השני לתוך בית הכנסת, כי יכול להיות שאתה יושב על יד מישהו בבית הכנסת, אתם עושים את אותם פעולות, אבל הוא עובד אלילים כי יש לו איקון פנימי של האל שהוא זר, ואתה לא, כך שהבעיה של האלילות נהיית בעיה פנימית לפי הרמב״ם.
לכן הרמב״ם אומר במורה נבוכים, שמי שמשתחווה לפסל, הוא פחות גרוע ממי שיש לו פסל בראש. דהיינו, נניח שמישהו מדמה, והרמב״ם חשב שאסור לדמות את אלוהים במונחים קופוריאליים גשמיים, נניח שמישהו כבר בראש שלו יש את האיקון המנטלי הגשמי של האל, הוא כבר יותר גרוע ממי שמשתחווה לפסל, כי מי שמשתחווה לפסל יכול לעשות אלגוריה של הפסל, אבל לפסל הפנימי כבר אין אלגוריה. ופה אנחנו מגיעים לבעיה של השפה. וזה, ופה מתחילים, בגלל המפנה הזה בהבנת הבעיה האלילית, אנחנו מבינים, מגיעים לבעיה מחודשת ובחינה מחודשת של שאלת השפה הדתית, שהרמב״ם מתחיל אותה במורה נבוכים, ואני רוצה לדבר עליה. כי מה שיוצר את האיקון הפנימי, מה שיוצר את האיקון המנטלי, זה לא רק הדימויים החזותיים של אלוהים, אלא השפה שעליו אנחנו מדברים באמצעות השפה על אלוהים, אנחנו יוצרים את האיקון הפנימי של אלוהים. ולכן הרמב״ם אומר בעצם, השפה הדתית, הלשון הדתית היא בעייתית, בגלל שהיא מייצרת את האיקון הפנימי, והחלק הראשון של מורה נבוכים, זה ההתמודדות שלו עם בעיית השפה הדתית, בגלל השאלה הזאת. ופה לרמב״ם יש הישגים מאוד עמוקים כפילוסוף של הלשון, בהרבה מובנים מקדים הרבה מהלכים בפילוסופיה של הלשון המודרנית, ובעצם אני רוצה לחלק את הדיון שלנו בגישה שלו לשפה הדתית לשניים. עכשיו, כשהחלק הראשון שהרמב״ם עוסק בו, וזה התחלה של, ממש כל ההתחלה של מורה נבוכים, עוסקת בשפה הדתית שעולה ממנה, שמשתמע ממנה, דימויים גשמיים אנתרופומורפיים של אלוהים, והוא מתחיל לטפל בה. והאופן שבו הרמב״ם מטפל בביטויים האנתרופומורפיים, הוא אומר את הדבר הבא. בוא ניקח למשל את העובדה שהמקרא, שהתורה מייחסת ישיבה לאלוהים, אלוהים ישב ואלוהים יושב. הוא אומר את הדבר הבא. עכשיו, יש למשל, וזה דבר שיחזור על עצמו בהרבה פרקים במורה נבוכים, הוא יגיד את הדבר הבא. כשמסתכלים על הביטוי יושב, לא ביחס לאלוהים, אלא ביחס לדברים אחרים, למשל כתוב יהודה תשב לעולם, העיר יהודה תשב לעולם, אנחנו מבינים שהביטוי תשב ביחס לעיר הוא ביטוי אלגורי, כי הוא מציין את הקביעות שלה, את הנצחיות שלה, את העמידה שלה. עכשיו, זה מאוד מעניין, אנחנו מצליחים בשפה רגילה להבין שמשהו אלגורי, בגלל שאנחנו יודעים על הדבר הזה יותר ממה שאנחנו אומרים. למשל, אם כתוב בתורה, ומלתם את אורלת לבבכם, כן? אנחנו יודעים שלא מדברים על ניתוח לב פתוח, כן? אנחנו יודעים כי אנחנו יודעים שהמושג אורלה יכולה להיות לו גם ביטוי מטאפורי. עכשיו, לכן, הבעיה הגדולה בשפה על אלוהים, שאם חושבים שכל מה שיודעים על אלוהים הוא מהמקרא עצמו, אי אפשר לדעת איזה ביטוי הוא אלגורי או לא, ולכן צריך עיקרון מטאפיזי פילוסופי כדי לעזור לנו להבחין בין ביטוי מילולי לביטוי אלגורי. וככה הרמב״ם בעצם מתגבר על כל הביטויים המגשימים, פרק אחרי פרק הוא מתגבר על כל הביטויים המגשימים, עם פרשנות מאוד רדיקלית של המקרא, למשל שאי אפשר לייחס לאלוהים אמירה, שאי אפשר לייחס לו שמיעה, וכל הביטויים האלה הם בעצם אלגוריים ביחס לאל. אחרי זה הוא עובר לחלק השני שהוא הרבה יותר רדיקלי, שעליו אני רוצה להתעכב. ובהמשך, בחלק הבא של מורה נבוכים, הרמב״ם פונה לטפל לא בשפה האנתרופומורפית, אלא בשפה המושגית. למשל, ניקח את התיאור שאנחנו אומרים בשמה ישראל, שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. השם אחד. מה זה השם אחד? עכשיו הרמב״ם יטפל, האם אפשר להגיד דבר כזה על אלוהים? עכשיו, פה מתחילה טענה מאוד רדיקלית של הרמב״ם, שאי אפשר להגיד את זה בשפה, שהשפה היא מוגבלת משתי סיבות. אני אתחיל בסיבה הראשונה, וזה המבנה של פרדיקציה בשפה. אם אתה אומר, למשל,
השם קיים, אלוהים נמצא, אלוהים יודע, אלוהים אחד, יש לזה מבנה של נושא, שלא יש תכונה, אבל זה פוגע, לפי הרמב״ם, באחדות המוחלטת של האל, שאין בו שניות בין הנושא לנשוא. והיות וכל השפה יש לה מבנה של פרדיקציה, כל השפה, אין לנו שפה אחרת, לא פרדיקטיבית, בעצם, אומר הרמב״ם, השפה היא מוגבלת ביחס לתיאור של האלוהים, ומי שיודע עמוק עמוק, וזה מי שאומר שמה ישראל, תזכרו את זה לפחות לפי הרמב״ם, מי שיודע עמוק עמוק יודע שכשהוא אומר שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, בגלל שאלוהים הוא אחד, אי אפשר להגיד השם אחד. הטענה של הרמב״ם, הטענה השנייה היא באמת יותר עמוקה, ופה אנחנו מתקרבים ללב המחשבה הדתית שלו. הוא אומר את הדבר הבא, כשאנחנו משתמשים בתארים מושגיים, בקונספט, נגיד אחד, או נגיד נמצא, קיים, אנחנו מבינים את המילה קיים, כי היא מילה שמשותפת להרבה אובייקטים בעולם. השולחן קיים, אני קיים, וכו' וכו'. האופן שבו אנחנו מבינים מושגים, זה בגלל שמושגים שחלים על הרבה אובייקטים בעולם. אז האופן, מושגים, מה שעושים מושגים, זה בעצם שהם קולעים, הם מכילים דברים שונים בעולם תחת קטגוריה משותפת, כמו נמצא, כן? זה העבודה שמושגים עושים בשפה. עכשיו, לכן אומר הרמב״ם, ופה ההערה מאוד עמוקה שלו, זה בעצם כל פעם שאנחנו מתארים את אלוהים בשפה, נגיד אנחנו אומרים שהוא נמצא, אנחנו משתפים אותו באותה קטגוריה עם העולם. אנחנו לא פוגעים באחדות שלו, אנחנו פוגעים באחרות שלו. דהיינו בעצם השפה לא מאפשר, השפה פוגעת, השימוש בשפה פוגע בנשגבות ובאחרות של אלוהים, ולכן השפה היא בלתי אפשרית לאלה שהתמונה הדתית שלהם היא העמידה בפני האחר המוחלט. ופה אנחנו מבינים משהו באמת עמוק בתמונה הדתית של הרמב״ם על אלילות, בגלל שהרבה פעמים כשרואים את הרמב״ם מאוד מתנגד לאנתרופומורפיזם, מבינים שהוא חושב שהמקור של אלילות זה פרויקציה. זאת אומרת, האדם משליך את התכונות שלו על האל, ואחרי זה עובד את האל, ובעצם הוא עובד את עצמו. דהיינו, בכל אקט אלילי יש פעולה של העלאה עצמית, בכל אקט של אלילות, והשפה, השפה היא המכניזם שבו בעצם, אם משתמשים בו כתיאור מתאים ועולם על אלוהים, יש לו מרכיב של השלך, דהיינו השלך של המציאות דרך השפה על אלוהים, והעבודה בעצם לא של האחר, אלא של העולם של האדם. עכשיו פה הרמב״ם, אז עכשיו שואלים, בעצם נכנסים למהלך של שלילה של השפה, ואני רוצה להגיד כמה דברים, היות ועכשיו אנחנו מבינים את שתי ההנמקות העמוקות של הרמב״ם לשלילה של השפה, מה אנחנו עושים עם זה? לאן הרמב״ם הולך עם זה מבחינת החיים והתודעה הדתית? וכאן הרמב״ם אומר, אני רוצה לדבר על כמה מהלכים מאוד שיוצאים מהעניין הזה במורה נבוכים. האחד זה תורת התארים השלילית, שבו הרמב״ם, פה אני אהיה קצת טכני מבחינה פילוסופית, ואני מבקש קצת סליחה, אבל זה לא יהיה מסובך מדי. הרמב״ם אומר שבעצם העבודה הדתית האמיתית ביחס לשפה, היא לא לאשר תארים על אלוהים, אבל אלא לשלול אותם. והרמב״ם פה אומר את הדבר הבא, אי אפשר להגיד בשפה אלוהים קיים. מה שאפשר לעשות זה להגיד את הדבר הבא. אפשר לשלול ממנו. אפשר להגיד שעכשיו שאנחנו מבינים את המובן קיים ואת האופן שבו הייחוס של קיום לאלוהים פוגע באחדות שלו ובאחרות שלו, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להגיד שהקטגוריה של קיים והיעדר לא חלה על אלוהים. ופה הרמב״ם אומר, אולי במהלך הכי רדיקלי במורה נבוכים, זה בעצם שההבנה שלנו
בכל מה שנוגע לאלוהים צריכה להוביל אותנו לשתיקה, לך דומיה תהילה. כן, וזה דבר לא קל ליהודים שאוהבים לדבר, ויש, ומכאן גם ההתקפה המאוד מאוד חריפה של הרמב״ם על השירה הדתית. הוא חשב שהשירה הדתית שמייחסת עוד ועוד ועוד תארים לאלוהים לא מגדילה אותו, היא מקטינה אותו. יש פה אינפלציה של השפה שמקטינה את הערך של האל. ופה עוד נקודה מאוד חשובה זה הטיפול שלו בשמות של אלוהים בתורה. הוא אומר את הדבר הבא בעצם, כל השמות של אלוהים, כמו אדוני, אלוהים, ריבונו של עולם, חנון, רחום, הם כולם תארים. הם כולם תארים, ובעצם הם לא מתארים את אלוהים, הם מתארים רק את הפעולות שלו. איך אנחנו יודעים שהם תארים? בגלל שהם חלים גם על אלוהים ועל עוד דברים. אדוני זה בא מהמילה אדון. יש רק שם אחד, ולכן הרמב״ם חושב שהוא שם מיוחד, ולא בגלל הכוח המאגי שלו, יוד ה' וו ה', השם המפורש, רק שם אחד שהוא בעצם לא תואר, אלא הוא שם פרטי. אחד ההבדלים הדקדוקיים, הפילוסופיים, בין שם פרטי לתואר, זה שם, שבשם שם פרטי אי אפשר לידע, אי אפשר להגיד המשה, כן, היצחק, השמעון, כן? לעומת זאת, שם תואר אפשר לידע, הטוב, הקיים, הרחום וכו'. אז לכן יש למשל בעברית שמות שהם גם שמות והם גם תארים, אבל כשהם שמות אי אפשר לידע אותם בהי הידיעה. זאת אומרת, למה השם יוד ה' וו ה' הוא שם קדוש במסורת היהודית לפי הרמב״ם? בגלל שאין לו שום שיתוף עם אף שם אחר, הוא שם פרטי והוא מצביע באופן ישיר, זה הגדרה מצביעה, זה יחס מצביע ישיר על האלוהים, שהוא לא מטווח דרך קטגוריות שכוללות עוד דברים בשפה. זאת אומרת, אנחנו רואים דבר אחד מאוד מעניין, וזה מה שהופך את הרמב״ם לאדם כל כך חשוב, שמי שקורא את החלק הראשון של מורה נבוכים, כן, עד סוף הטיפול שלו בשפה הדתית, משנה באופן מהותי את היחס שלו לשפה הדתית. למה? כי הוא הגדיר מחדש את בעיית האלילות, והוא עכשיו מבין את הגבולות העמוקים של השפה הדתית ביחס לאל. וכאן באמת רגע מאוד, הייתי אומר רגע מהפכני בתולדות המחשבה היהודית, שהרמב״ם מכניס דרך המושג של, דרך הטיפול שלו בשפה הדתית. אבל כאן נפתח, ואני רוצה בעצם את סוף ההרצאה להקדיש לזה, כאן נפתחות שתי אפשרויות שונות לחלוטין להבין לאן, לאן הולכים עם גבולות השפה. אם באמת מקבלים את התפיסה הזאת של השפה הדתית, מה קורה? אדם שואף לדעת על אלוהים, שואף לדעת את אלוהים, הוא מבין שאין לו את האמצעים לדעת כלום, כי המדיום של הידיעה זה השפה, ולכן הוא חוזר לעולם. הדבר היחיד שיש מאלוהים, זה לא המהות שלו, אלא הפעולה שלו, והוא חוזר אל העולם. דהיינו, המסע אל האל מחזיר אותו אל העולם. כן, זה אגב אחרי, הפרק האחרון המאוד גדול של מורה נבוכים, זה הפילוסוף שחוזר אל העולם כשהוא מבין דרך ביקורת השפה שאין לו שום דבר להגיד על אלוהים חוץ מהפעולות שלו והחיקוי של הפעולות של אלוהים בעולם, שזה חסד, צדקה ומשפט. אבל יש פירוש אחר לגמרי או אפשרי אחר לגמרי של תפיסת השפה של הרמב״ם, וזה לא העמדה הזאת שמחזירה את האדם אל העולם, אלא התפיסה מיסטית, לקרוא את הרמב״ם כמיסטיקן, ואני רוצה להגיד על זה כמה מילים. השאלה הגדולה, אגב, ומי שקורא את ויטקינשטיין ופילוסופים אחרים מודרניים של השפה, השאלה היא כזאת, האם יש לנו ידיעה לא לשונית, האם יש לנו הכרה שלא צריך לנסח אותה בשפה של דברים בעולם. כן, לפעמים אגב בדברים לגמרי טריוויאליים, תחושות או טעמים לגמרי טריוויאליים שאנחנו יודעים לזהות אותם אבל לא לתאר אותם, כמו טעם של מיץ תפוזים. לכן אפשר לקרוא את הרמב״ם ככה, וזה היה מעניין כי הבן שלו
הבן של הרמב״ם אברהם היה מיסטיקן מאוד עמוק, וכנראה ככה הוא הבין את אבא שלו. אפשר להבין שבעצם מה שעושה ביטול השפה, הוא מאפשר חוויה ישירה בלתי אמצעית, הכרה ישירה בלתי אמצעית של האל, שהיא משוחררת כבר מהמגבלות של השפה. בעצם יהדות בהרבה מובנים היא מלחמה באלילות, כן? יהדות היא המאבק באלילות. ואחד הדברים הגדולים שהרמב״ם משאיר לנו, אם אנחנו מסכימים אותו או לא, זה האופן החדש שבו הוא מבין את שאלת האלילות. ופה שני דברים עשה הרמב״ם בשאלה של אלילות. אחד זה להעביר את הבעיה האלילית לשדה המנטלי, דהיינו למה שאני קראתי האיקון הפנימי, ההפנמה של הבעיה האלילית, זה הדבר הראשון שהוא עשה. וההבנה הזאת נבעה מזה שהוא הבין שבכל פעולה אלילית בעצם יש פרויקציה של הדימוי האנושי ועבודת האדם את עצמו. ולכן הוא התחיל למקד, הוא מיקד את שאלת את השאלה של האלילות מהתמונה והפסל לשפה. ומכאן בעצם ראינו שהרמב״ם מביע באמת התנגדות מאוד עמוקה למדיום הלשוני כמדיום אפשרי לחיים דתיים ממשיים, שיש לו שתי תוצאות שונות לגמרי מבחינת האופי של החיים הדתיים. האם המגבלה הזאת מחזירה אותנו אל העולם, אל מה שיש, או היא בעצם מייצרת תודעה של מיסטיקה, היא נקרא מיסטיקה הלשונית, שהתנקתה או תוהרה מהמגבלות של השפה. בעצם הבנו גם מזה את האופן שבו הרמב״ם מבין את השמות של אלוהים בשפה הדתית, וניסיתי לתאר לכם לפחות איך אני מבין את העוצמה של כל החלק הראשון של מורה נבוכים ומה שהוא עושה. כמובן למורה נבוכים יש עוד שני חלקים מאוד חשובים, אולי פעם הבאה שאני אבוא למוסקווה נדבר על החלק השני וגם על החלק השלישי. Thank you.